רבין הזכיר את זה, ואנחנו ממשיכים הלאה. אני מציעה לנסות להמליט בדיבורים, תאמינו לי, היום הזה עמוס, זה כמו לשחות בברכה שמחה. שמחה, כמובן שאי אפשר, שזה לא מים, כן? זה, הסיורים בירושלים הם כאלה, ותנסו, אנחנו רק התחלנו את היום, תנסו להמליט למה שאתם לא צריכים. תאמינו לי שזה מעל מעל. אתם תרגישו overloaded באמצע היום, אני יודעת איך אנחנו עושה הפסקה, אבל תעשו טובה לעצמכם. אז זה הדגש השני מבחינת עזרה פרדימה. והעניין השלישי, כאשר אנחנו מדברים על אחרית הימים, הזכרתי את הציטוט מיואל. אז מי ששוב שאל אותי בצדק, כן, זה רק מסורת יהודית, כבר אמרתי, תזכרו, תזכרו הנוצרים בתנ"ך והברית החדשה, כתבי הקודש. אז כל מי שרצו בתנ"ך קודם כל אלה דברי קודש. אז זה נראה מה הברית החדשה הוסיפה. אבל כל המסורות הן תקפות לגבי הנוצרים.